טוב, אז תדמיינו לעצמכם את המצב הבא. אתם קמים בבוקר, שותים קפה, פותחים את העיתון ומגלים שבקרוב הולכים להרוס לכם את הבית בגלל קו חדש של הרכבת הקלה. נשמע מפחיד, נכון? זה באמת קרה היום לכמה עשרות תושבים ובעלי עסקים בשכונת התקווה בעקבות כתבה שמתפרסמת בעיתון הארץ. להכין את האזרחים מראש, להציג במסודר את התוכנית, למה לבזבז זמן? הרכבת נוסעת. אורלי בר-לב, אלדד תמיר, שלום. שלום רב. אני אתחיל איתך, אורלי, אם לא ממש התייחסו למה שקורה לבעלי העסקים ובעלי דירות שפשוט הודיעו להם דרך עיתון, ביי ביי. זה אפילו לא הודיעו להם, זה נודע להם. עכשיו, מה שמדהים גם בתגובה הזאת, שאין אפילו לקיחת אחריות על הפשלה הזאת, אבל אני רוצה להגיד יותר מזה. דמיין לעצמך שקו הרכבת הזה היה עובר בסביון, או בשכונת רחביה בירושלים, או בהרצליה פיתוח. אתה מדמיין שלא היו מודיעים לתושבים מראש, ושלא היו נותנים להם כלים להתגונן, ולעמוד על הזכויות שלהם, ולקבל פיצויים צריך. בקיצור, מפלים לרעה, זה לא רק שמפלים לרעה, לחזקים זה לא היה קורה, לחלשים אותם תמיד אפשר לרמוס. מה, רכבת בסביון? הם צריכים רכבת? אני לא חושב שתכננו את הרכבת שתעבור במיוחד איפה שהחלשים. לא בסדר שלא הודיעו, פשלה, ככה מתנהלת המדינה כבר הרבה זמן, אחד עושה, השני לא מודיע. הנושא החשוב הוא בסופו של דבר, הפיצוי לאותם אנשים שיפגעו, כבר כאן מתחיל מסע ומתן, לא בהכרח ייגרם פה נזק כלכלי לאנשים, הם ייקחו את עורכי דין הנכונים, יהיה מסע ומתן, בדרך כלל במקרה... איך אתה יודע שהם ייקחו את עורכי הדין הנכונים? עורכי הדין הנכונים גם עולים הרבה כסף. עולים הרבה כסף, אבל בדרך כלל... לא לכולם יש את הכסף הזה, אתה יודע. מקובל בדרך כלל לתת פיצוי לא רק על הנדלן, גם על הכנסות עתידיות, והדבר הזה בהחלט יכול להיגמר גם טוב. אוקיי, אורלי, לא שמענו בתגובה אפילו... לא הייתה התנצלות. בתגובה, לא שמענו התנצלות וגם לא כוונה לפצות מבחינתם. מי מתנצל במדינה הזאת? הכל בסדר, מבחינת משרד התחבורה, הכל בסדר. חברים, תודה, בואו נלמד אולי משהו